שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הבהלה לנדלן. יש את הבהלה לזהב ויש את הבהלה לנדלן. מה זאת אומרת הבהלה לנדלן? העניין הוא שכולם מתעסקים בנדלן, לקנות דירה, לא לקנות דירה, כל המצב של ההתעסקות בנדלן. ומי שיתבונן על הדבר הזה יראה, רבי נחמן אמר פעם, מי שיש לו לב לא שייך אצלו מקום, כי הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. מה זאת אומרת? הבהלה והמרדף של בני האדם אחרי הנדלן, שיהיה לו נדלן, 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 ואני לא מדבר על המשוגעים שהם מחפשים שיהיה להם הרבה נדלן. כן, כי הם משוגעים, זה ברור מאליו שהם משוגעים. אני מדבר אפילו על המרדף הבסיסי של האדם אחרי הנדלן, ואני אומר, אני חייב דירה, אני חייב שיהיה לי קורת גג, אני חייב שיהיה לי איפה לישון בלילה, כן? גם זה סוג של שיגעון. למה זה סוג של שיגעון? בגלל תפיסת מציאות מעוותת. ויש פה כמה פרספקטיבות. הפרספקטיבה הגדולה ביותר, מה שאני אומר זה ברור מאליו. למה מה שאני אומר זה ברור מאליו? כי מאחר שהכל אחד, והטוב של האדם אמור לבוא מתוך עצמו, אז במילה, למה הוא כל כך אובססיבי לנדלן? למה הוא כל כך מוטרד מהערך הדירות עלה, ערך הדירות ירד? מה זה משנה? הרי בכלל טוב לך מבפנים, מה זה משנה? הרי גם אם יזרקו אותך לזכור, מה זה משנה? הרי טוב לך בכלל מבפנים. ואני לא אומר שבעולם שלנו אין טוב ורע, ואני לא אומר שבעולם שלנו לא צריך לרחוב ולשתות. תאכל, תשתה, מה שאתה רוצה תעשה. תעבוד קשה ותקנה דירה. אוקיי, אין לזה שום בעיה. תעבוד כמו חמור ותקנה דירה. העניין הוא הגישה של האדם. האם באמת אתה תלוי בזה, כן או לא? וכל אחד ואחד יכול לשקר את מי שהוא רוצה, כן? מלבד את עצמו. האדם לא יכול לשקר את עצמו. כל אחד ואחד יסתכל על עצמו, ישאל את עצמו. האם באמת מצד אמת יש משמעות לנושא של הדירה שלי, כן או לא? האם אני באמת בוחר לחשוב על עניין הנדלן אחרי שכבר הבנתי שהכל אחד? או בדיוק כמו שאני אוכל ארוחת בוקר, בדיוק כמו כל משחק לכל דבר ועניין, או שאני באמת כל כך לחוץ מסיפור הנדלן. אז זה קודם כל מהפרספקטיבה של האחדות, זה ברור לגמרי שהשיגעון של הנדלן הוא שיגעון, כי הכל אחד. ומה שייך בכלל להיות מוטרד. אבל אף על פי כן, אפילו בשכל של הנפרדות, בשכל הקטן יותר, גם בו אפשר להבין שהנדלן הזה זה סוג של מחלת נפש אנושית של בני האדם. ולמה? כי הנדלן הבעל ערך גדול ביותר בעולם, שלכן הוא גם עולה הרבה כסף יחסית, זה הקבר. כאשר לוקחים את האדם וזורקים את הגוף שלו לתוך האדמה, או לתוך הים, או כל אחד לפי מה שקורה איתו, זה בעצם הנדלן שנשאר לנצח. אתה עכשיו קונה פה חלקת אדמה, לא ל-10, 20, 30 שנה, עכשיו קונה פה חלקת אדמה, שתהיה שלך, שמך, לנצח. עד שיעשו איזה פינוי בינוי או משהו, ואז יפנו גם את הקבר שלך וגם אותך יזרקו לים. והרעיון הוא, או שירצו לבנות איזה בית חולים, ואז יפנו את הגופה שלך בשביל לבנות שם איזה משהו אחר, שזה כמובן הגיוני לגמרי, כן? כי החיים לפני המתים, זה הגיוני לגמרי. לא כמו המשוגעים שאומרים, הסבא שלי קבור פה. אז מה אם סבא שלך קבור פה? גם אם אבא שלך קבור פה, זרוק אותו לפח, הוא כבר מת. קודם כל, החיים, אחר כך המתים. המשוגעים הדתיים אומרים, כבוד המת, כבוד המת. מה כבוד המת? הוא כבר מת. מה הוא שונה מחתיכת אשפה? מה ההבדל בינו לבין כל חתיכת בשר אחרת? מה ההבדל? אין שום הבדל. הוא מת, הוא מת, זרוק לפח, סעלה. וכמובן שהאנשים עכשיו אולי נחרדים, מה זאת אומרת? אבל זה אבא שלי, זה אמא שלי. זה השיגעון של האדם שורם מולו חתיכת בשר, הוא אומר, זה אבא שלי, זה אמא שלי. זה אנשים עם שכל מאוד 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 מצומצם, כן? אבל בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. הנדלן המרכזי של האדם, אנשים עובדים, נגיד, חוסכים לפנסיה. למה הם חוסכים לפנסיה? כי הוא אומר, צריך לחשוב על העתיד, צריך לחשוב על העתיד, תחשוב על העתיד, תחשוב על העתיד. אבל זה שקר, למה זה שקר? כי אם האדם חושב על העתיד, נגיד אתה חושב מה יהיה איתך בגיל 70, מה יהיה איתך בגיל 60, 70, 80, אבל אל תהיה כסיל, תחשוב על העתיד, מה יהיה איתך בגיל 85, בגיל 95, בגיל 100, בגיל 120, מה יהיה איתך שם? הרי שם אתה תהיה מתחת לאדמה. אז אם אתה מתחת לאדמה בסופו של תהליך, אז מה זה בכלל משנה? מה זה משנה לך שבן אדם מוטרד מה יהיה איתו בפנסיה? אומר, אני רוצה לחיות יותר טוב. מה זה משנה? מה זה בכלל
מה המשמעות של זה? נגיד שלא יהיה לך מה לאכול, מה יקרה? אז תמות, אז מה קרה? אז במקום למות בגיל 100, מתת בגיל 80. מה ביג דיל הסיפור הגדול בזה? נגיד שבן אדם מת בגיל 100, זה נקרא שהוא מת צעיר או זקן? מת זקן, אבל הטיפשים אומרים שהוא מת זקן. החכמים מבינים שאין דבר כזה מת צעיר או מת זקן. אם כולם היו חיים 1,000 שנה, הבן אדם מת בגיל 100, זה נקרא מת צעיר או זקן? מת צעיר. ואם כולם חיים 30 שנה, ובן אדם מת בגיל 50, אז הוא מת צעיר או זקן? הוא מת זקן. זאת אומרת שהגיל אין לו שום משמעות, אבל המשוגעים מוטרדים מה שיהיה, אבל הם לא מסתכלים צעד אחד קדימה. עכשיו, אותו הדבר לגבי סיפור הנדלן. כי הנדלן הוא גם כן סוג של שיגעון. האדם משעבד את עצמו להרימת אבנים. כאילו, בסופו של דבר, מה זה בית? בית זה אבנים, חצץ וחול, שיש סביבך. וזה כביכול נותן לך שקט נפשי, אבל האם יש לך חיה אומללה מהאדם? האם האדם חושב שהוא חיה גדולה גדולה? הוא אומר, אני חכם, אני גאון, זה פני האדם. אומרים, תראה את הבעלי חיים, הם טיפשים, הם לא יודעים כמונו לשרוד. כן? הג'וקים שרדו יותר זמן מבני האדם. הג'וקים, שאנשים צוחקים על הג'וקים, הג'וקים האלה יותר זמן מבני האדם שורדים. הרעיון הוא שהאדם עובד בשביל נדלן. עכשיו, זה נכון שגם הציפור, היא בונה לעצמה את הקן, אוקיי? אבל היא בונה לעצמה את הקן לעכשיו. הם לא מתעסקים לך במרוץ אחרי הנדלן. האדם לא כל כך אובססיבי לשיגעון הזה. כי ברגע שהאדם מבין שהוא זמני פה, זה הדבר ראשון, אתה זמני. אז מה אתה כל כך לחוץ? מה הלחץ? מה השיגעון? אנשים קנים כמו חמורים בבוקר. ולוקחים הלוואות, ומשעבדים את עצמם, ומתעסקים, ומסתבכים. בשביל מה? בשביל כלום. והסיבה שאנשים כל כך אובססיביים לנדלן, זה בגלל שהנדלן הוא כביכול נכסה דלא ניידה, נכס שלא זז, לא מתנייד. מה זאת אומרת? יציבות. מה האדם רוצה? יציבות. אבל יציבות אמיתית יש רק פה, בתוך הראש. יציבות אמיתית יש רק כאשר האדם מבין את המציאות. כאשר האדם מבין את המציאות, זה תעודת הביטוח שלו שתמיד יהיה לו טוב. כי אז הוא מבין שהכל טוב תמיד, אז במילה תמיד יהיה לו טוב. וזאת אומרת שבעצם המרוץ של האדם אחרי הנדלן הוא נובע מכך שאדם מחפש יציבות. יציבות רגשית, אדם אומר, אני לא רוצה לנדוד, לא רוצה להרגיש שנדלן, אני רוצה להרגיש שזה שלי, רוצה להרגיש שייכות, רוצה להרגיש חיבור, רוצה להרגיש שיש לו משהו שבטוח לו. אבל האם אלה שיש להם דירה משל עצמם, שתי דירות, שלוש דירות, האם באמת הם ישנים בלילה בשקט? כולם יודעים שלא, למה לא? כי הם מוטרדים בדברים אחרים. האם יקרה ככה, האם יקרה ככה, האם יקרה ככה? רבי נחמן אמר פעם, את זה תקבלו ממני, שלא תיתנו לעולם להטעות אתכם, כי העולם הזה מטעה את האדם. רבי נחמן אמר עוד דבר, ואין לדאוג אם יהיה לאדם האות עם לב. בן אדם לא צריך להיות מוטרד אם יהיה לו כסף או לא, למה? כי בין כך ובין כך הוא יבלה את ימיו בשלם. מה זאת אומרת? רבי נחמן אמר, תקשיב, זה לא משנה אם לך כסף או לא, בכל מקרה אתה תחיה אותו דבר. עכשיו, מה זאת אומרת תחיה אותו דבר? הרי אם יש לך כסף, אתה חי ככה, ואם אין לך, אתה חי אחרת. אבל הנושא הוא די פשוט, החמורים שהם חמורים, הם חושבים שהם צריכים בית, בריאות, אוכל, זה מה שהם חושבים שהם צריכים, כן? אבל הבני אדם מבינים שמה שהם צריכים זה להרגיש טוב. הכסף הוא רק אמצעי לגרום לך להרגיש טוב, הוא לא תכלית. אתה אוכל לא כדי לחיות, אתה אוכל כדי להרגיש טוב, אתה רוצה לחיות, ולכן אתה אוכל כדי לחיות, אבל לא שהמטרה היא לחיות, לא שהמטרה היא לאכול, לא שהמטרה היא להרוויח, המטרה היא שיהיה לך טוב. וברגע שהאדם זוכר שהמטרה שיהיה לו טוב, הוא מתבונן על זה בפרספקטיבה הפנימית, על ידי זה הוא לא משתעבד לשום דבר, ואז תמיד טוב לו מבפנים. כי אם אתה תמיד מסתכל על דברים בפרספקטיבה פנימית, אז טוב לך מבפנים. אבל ברגע שאדם מתחיל לזגזג ומתחיל להפוך את הפנימי לחיצוני ואת החיצוני לפנימי, שהוא שוכח שהמטרה של החיים זה בכלל להיות מאושר. וזה לא משנה אם אתה מאושר כך או מאושר כך, כי המטרה שתהיה מאושר בלי תנאי. ואז הוא בטעות חושב שהמטרה שלו זה להשיג ולהתקדם בקריירה ולהיות ככה ולהיות ככה ולהיות ככה. העונש של האדם שמוציא דיבה על העולם זה שהוא סובב ורודף אחרי השיגונות של העולם. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כאשר האדם בא למציאות טובה ומוציא עליה דיבה, אומר, לא, אני צריך שיהיה לי טוב רק אם, אז העונש שלו
זה שלא יהיה לו טוב רק אם. זאת אומרת שהאושר שלו יהיה תלוי בסיבות כאלה ואחרות, ובסיכומו של דבר נאמר, הנדלן זה בעצם שיגעון לכל דבר ובעניין, ההאחזות של האדם. מה שהאדם באמת מחפש זה שקט נפשי, אבל השקט הנפשי נובע רק מתוך האדם עצמו, כי בין כך ובין כך יבנה תמם ושווה. לא משנה אם יהיה לאדם כסף או לא יהיה לו, לא משנה אם האדם יהיה בריא או לא יהיה בריא, לא משנה מה יקרה לבן אדם. משנה מה הגישה של האדם למציאות. אם הגישה שלך היא טובה, תמיד יהיה לך טוב. אם הגישה שלך היא לא טובה, תמיד יהיה לך רע. ואין לזה שום קשר ושום צורה שהיא למה שקורה, למרות שנדמה שיש קשר. אבל אין קשר, כי מצד האמת זה הכל תלוי בגישה של האדם. האם אתה רוצה את המציאות כפי מה שהיא תמיד, כי אתה מבין שהכל אחד ואז תמיד טוב לך, או שאתה תמיד סובב ותמיד מקטר ותמיד מפחד לאבד את מה שיש לך וכו' וכו'. ובסיכומו של דבר, הנדלן האמיתי הוא ידיעת האמת. מי שרוצה לרכוש נדלן אמיתי, זה בחינם, הערך של הנדלן לא יורד, לא עולה, לא משתנה, הוא יציב תמיד, והוא זמין לכולם, ולא צריך להעביר חוקים, ולא צריך לעשות אפשרת קרקות, ולא צריך שום דבר, צריך בסך הכל לחפש את האמת. ברגע שלה, מה זאת אומרת לחפש את האמת? לחפש את האמת פירושו, לנסות להבין למה המציאות היא כפי מה שהיא. ועל ידי שאדם מתבונן ומחפש למה המציאות היא כפי מה שהיא, בסופו של דבר הוא מבין את המציאות וחי חיים טובים באמת, שנובעים מתוך האדם, ושיהיה לכולם רפואה שלמה מהמרוץ אחרי השיגעונות של העולם, ואושר אמיתי שנובע מהבנה פנימית אמיתית. תודה.